שלום רב לכולכם. יותר מ-30 שנה אני עוסקת בחקר הזמן. זה מחקר רב-תחומי ומאוד מסקרן, ונתבקשתי להעביר את המסר רק במשפט אחד. וזה נורא קשה, אבל בכל זאת עלה לי רעיון כזה, שחקר הזמן הוא למעשה מספק לנו כלי יעיל מאוד לאומנות יצירת המציאות. ובאמת אני כפיזיקאית עוסקת בחקר הזמן יותר כסיפור בלשי, כי זה מעניין אותי מאוד למצוא את החוקיות בעולם, לגלות איזשהו סדר נסתר, אבל אני יודעת שגם אנשים אחרים מעוניינים לקבל מזה משהו פרקטי. אז איזה מסר פרקטי אני יכולה להעביר לזה? שימושי, מיידי. מסתבר שאם אנחנו יכולים, נהיה מסוגלים לבנות מיפוי הזמנים, מיפוי של ההתפתחות, של השלבים של ההתפתחות, של יחידים ושל חברות שלמות, אנחנו נוכל גם אולי למצוא לחשב את המשברים האפשריים. ואם אנחנו נדע את המשברים האפשריים ואת המחזוריות שלהם, נוכל לגלות גם את הסיבות הנסתרות להם. ואז האומנות היא להתמיר, כלומר להפוך כל משבר לתקופת המעבר. וזה מה שהכי חשוב גם היום. אז תשאלו אותי, מה את חולמת? מאיפה לקחת את זה? למה זה בכלל אפשרי לעשות מין לוח שנה לאנשים ולחברות שלמות? אז אני חקרתי את זה כפיזיקאית. זה התחיל כ-30 שנה לפני כן, כאשר גיליתי את אפקט התאומים השמימיים. תאומים שמימיים זה אנשים שנולדו באותו יום ובאותה שנה. מימים ימימה, אנשים שהיו חוקרי הזמנים גם לפני 1000 שנה, אברהם אבן עזרא ואברהם ברכיה, סברו שאכן אפשר למצוא את מיפוי של הזמנים. ויתרה מזו, שלכל יום יש אנרגיה, גוונים של אנרגיה מיוחדים במינם, וכל בן אדם יכול לנהוג רק מאותו סוג של אנרגיה. כלומר, אנחנו חופשיים או ליישם את כל האנרגיה הזאת, או לקחת חלק ממנה, אבל אין באפשרותנו לחרוג ממה שאנחנו קיבלנו בלידה. ואכן מה שבדקתי, שאנשים שהיו מפורסמים, כלומר מילאו את מלוא הפוטנציאל הלידה שלהם, ומסתבר שהם היו דומים מאוד, לפעמים עד לזהות שלמה, ובאותו עת הם היו גם שונים לגמרי מאנשים שנולדו בתקופות או בימים שונים. כך בעצם קיבלתי את האיתות הראשון לזה שיש דברים בגו, ושכן ניתן למצוא את היחס של כלי הזה של חקר הזמן, כמשהו שיעזור לנו לעצב את המציאות או ליצור את המציאות שלנו. אבל אחר כך התחלתי לעסוק גם במחזוריות, הרי איזשהם תכונות בכל זאת חוזרות פעם אחר פעם, ואז אנחנו באמת יכולים לשנות משהו אם נדע האם הפעם זה שונה. אבל איך לבדוק את זה? בדקתי גם את זה, כי גיליתי את השנה של פניקס, והספר נקרא שעון הפניקס, ומסתבר שפעם ב-493 שנים נולדים דורות מיוחדים שנועדו לשנות ולשבור את הפרדיגמות, ואחר כך יש שלבי התפתחות, וזה מה שעוד עזר לי מאוד, כי הם ידעו איך לשבור את הפרדיגמות ובכל זאת להישאר בחיים על ידי התאמה של הדברים החדשים למה שלמדו קודם. אז זה גם למד אותי איפה אני ממוקמת בזמן, ואיך אנחנו יכולים להתאים את עצמנו לקפיצות בזמן הנדרשות. ואחר כך באה עוד שאלה, אוקיי, אם זה עובד, אבל האם יש מנגנון כלשהו? בכל זאת, את פיזיקאית, תני לנו אפשרות כזאת. ופניתי לתורת היסודות. היסודות היו ידועים גם בספר יצירה, גם אצל חכמי יוון עתיקה, גם אצל אברהם ברכיה וגם אצל אברהם אבן עזרא, וגם אצל גרשוני. אבל אף אחד לא בדק עד עכשיו למה בכלל מדברים על יסודות, והאם יש יסוד להניח שהם בכלל קיימים. ואז עשיתי מחקר של 5 שנים, בעזרת המכון לחקר פרס נובל הבינלאומי. 5 שנים הביאו אותי לספר מיפוי הרגשות, ששם עבדתי גם עם האנשים שכבר עברו מן העולם והשאירו לנו את הרישומים שלהם, אבל גם עם אנשים חיים. עשיתי שאלונים, ואיזה פלא, קיבלתי שאכן אנחנו שונים בהתאם
לאותם היסודות שהיו דומיננטיים בעת הלידה שלנו. כלומר, גם כאן קיבלתי איזשהו מסר שאני כבר מיישמת בחוגי העבודה שלנו, שבגלל שאנחנו שונים במשהו, אנחנו יכולים יותר לכבד את השני, לעבוד עם השני, ואכן להפנים שחקר הזמן, שהוא כל כך חשוב גם ביהדות, הוא אכן יכול להיות כלי חשוב מאין כמותו לאומנות יצירת המציאות. עכשיו, כל הספרים שלי, אני דיברתי רק על קצה המזלג על המחקרים שלי, אבל כל הספרים שלי וההרצאות שלי ניתנים לקריאה חופשית באתרים שלי, ביוטיוב, וגם באתרים של כמה אוניברסיטאות, וגם בחקר של פסיכולוגיה פרנטלית שמכינה הורים לעתיד להבין את השוני בינינו לילדים שלנו.